ובכל מיני דמיטב אמן ואמן, כמו גם את הקהל שנמצא כרגע בבית בשידור החי, ובשידור החוזר בעזרת השם, שמברך את כולם בכל הברכות שבתורה, אמן. אתמול, לאלה שלא ראו את השיעור, אתמול התחלנו אחד משש סימנים שכותבת הגמרא במסכת סנהדרין, צדיק זין עמוד א', ואחד הסימנים דווקא שמביא אותו רבי נחמיה. והוא הביא סימן שאתמול דיברנו עליו, וזה העזות ירבה. כמה יעיזו לעשות דברים בזמן ביאת משיח שלא העיזו אבותינו, רבותינו והקודמים שלנו, לא העיזו אפילו לחשוב ולעשות אותם. היום לא רק שהם מעזים לחשוב, אלא יותר מזה, מוציאים את זה לפועל ולא מעזים להתבייש. אז אתמול באמת דיברנו על כמה וכמה וכמה דוגמאות, שבאמת אחרי השיעור הזה שמעתי עוד הרבה הרבה דוגמאות מדהימות, באמת על דברים שאנשים מעזים בדור שלנו, שלא העיזו פעם. ואנשים הביאו לי דוגמאות ממש יפות, כמו איך ילדים בבית ספר משפילים את המנהלים, את המורים, צוחקים עליהם, פנצ'רים להם גלגלים. זו דוגמה שאנחנו יודעים שהיא קיימת, לא הבאנו בשיעור, אבל ראינו כמה עם ישראל מתחבר לשיעורים, כמה העם הזה מבין שאנחנו בדור הזה של ביאת משיח, וכמה אנחנו במצב העגום הזה לצערי, שאנחנו מעזים לעשות דברים שאני לא מדבר על שלא העזנו לעשות אותם פעם, לא העזנו לחשוב שהם קיימים, והיום עושים אותם באלן אלן. אז באמת קיבלנו עוד הרבה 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 דוגמאות, כמו מישהו בא ואמר לי, אני מקבל לעצמי לא להעיז יותר לשתות אלכוהול מול אבא שלי, מלבד קידוש של שבת. לפעמים אני שותה מול אבא שלי ואני משתכר ואני מגיע לשכרות, ואומר אני אחד שמעשן מול אבא שלי. הוא אומר, אני מקבל עצמי לא לעשן מול אבא שלי. פעם מישהו היה מעשן מול אבא שלו? אף פעם לא. זאת אומרת, דברים, עוד הרבה הרבה דוגמאות, אני לא רוצה לחזור לשיעור של אתמול, אבל באמת השיעור הזה, מי שיראה אותו, הוא ירוויח ויקבל תובנות לעתיד משתי מילים, העזות תרבה, איך להפסיק להעז לעשות דברים שהיום אנחנו עושים אותם, ופעם לא חשבנו אפילו, לא היה לנו בדעתנו שאפשר או צריך או ניתן לעשות אותם בכלל. היום אני ממשיך עוד שלב אחד קטן, סימן שני של רבנו הקדוש נחמיה, והוא אומר, העזות תרבה והיוקר יעוות. מה זה היוקר יעוות? הרבה פירושים מביא רש"י במקום, מה זה היוקר יעוות? ורש"י מביא כמה וכמה פירושים, אבל אחד מהפירושים שניגע בהם כאן היום איתכם ביחד, שאני רואה פה ככה ציבור, ככה בן פורת יוסף, בחורים צעירים מכירים את מה שהולך היום בהלך רוח בחוץ. מה זה היוקר יעוות? אומר רש"י, היוקר יעוות זה היוקר, מי היקר בעיניך? המעוות. מי יהיה חשוב בעיניך? המעוות. מי יהיה צדיק בעיניך? זה השחקן. מי יהיה הקדוש בעיניך? זה השרלטן. מי יעשה לך את זה? זה שמשחק אותה כאילו הוא משהו. זאת אומרת, הכבוד יגדל בעולם. ואומר רש"י, לא רק שיגדל בעולם, מרוב שהוא גודל להיות שקרן, אז כבר לא מכבדים זה את זה. אנחנו הפשוטי ים לא נעשה כבוד זה לזה כשנראה את השקרן בעם שמחפש כבוד זה מזה. והיום זה המצב של היום. אנחנו גם במצב שהיוקר יעוות, שבא אליך בן אדם לבוש פשוט, או בא אליך אותו בן אדם עם אותה קלסטר פנים יום אחרי, לבוש לא פשוט, אז מי בשבילך הוא אדם יותר יקר? זה שלבוש ביוקר. למה? כי בדור האחרון מה עושה לנו את זה? לא הפנים שלך, החוץ שלך, לא מה שאתה מכיל, אלא מה שאתה מראה כביכול שאתה כזה. למה? כי בדור שבא משיח, ההיא נוחלת ולא הבטן, העיניים רוצות ולא הלב, היוקר יעוות. לכן אין כבוד זה לזה, ואת מי שצריך לכבד ולרומם ולהדיר, לא עושים לו את זה. פעם ילדים, היוקר אצלהם היה ההורים.
אבא אומר מילה זה קדוש. אבא אומר משהו זה קדוש. היום מה שאבא אומר זה תמה. ואם מישהו בחוץ אומר לו את זה עם שעון של רולקס, אז מה שהוא אומר זה קדוש בעיניו. למה? כי אין את הכבוד למי שצריך להיות כבוד. מכבדים את מי שנראה מכובד. מכבדים את מי שנראה מכובד. אומר הקדוש ברוך הוא, בזמן שבן דוד, דור שבן דוד בא בו, היוקר יעוות. אנחנו כבר לא נכבד בני אדם. אנחנו נכבד בגדים. נכבד מעמדים. אדם כבר לא יבוא אליך הביתה כי קוראים לך שלומי. הוא יבוא אליך הביתה רק אם קוראים לך שלומי משהו שהוא מפורסם. זאת אומרת, הוא לא יבוא לחופה שלך אם אתה לא משהו שיוקרה בעיני הציבור. אם אתה אדם פשוט, אז לא שווה לבוא אליך. מה יצא לי ממך? לא כבוד, לא רייטינג, לא כסף, לא מעמד. לא יגיד, וואו, ראית אצל מי הוא היה? וואו, ראית אצל מי הוא ישב? וואו, ראית מי? וואו, לא יהיה וואו, אז אני לא רוצה. אני לא הולך למקום שאין וואו. למה? היוקר יעוות. אם קוראים לך סתם שלומי, אז לא שווה לבוא לחופה שלך. ואם קוראים לך סתם שלומי, אז אני לא אשב בשולחן שלך. ואם קוראים לך סתם שלומי, אז אני לעולם לא אקרא לך צדיק או יתחנף אליך. ואם קוראים לך סתם שלומי, ואתה לבוש סתם שלומי, אז אתה סתם שלומי בעיניי. אבל ייתכן שהשלומי הזה הוא הרבה יותר חשוב בשמיים משלומי אחר שמפורסם בכל היוטיוב. או שלומי אחר שהוא איזה חבר כנסת. למה? כי המעשים שלו זה מעשה רשעות. זה מעשה תועבה. זה מעשה זימה. זה מעשים שגורמים להיות וירוסים בעולם. אבל את מי אתה מכבד? את זה שאם תהיה אצלו יגיד וואו, הוא היה אצלו. וואו, ראית עם מי הוא היה? וואו, ראית עם מי הוא הצטלם? וואו, ראית איפה הוא היה? וואו, ראית וואו? וואו. אומר הקדוש ברוך הוא, בזמן של הוואו, השקר הזה, יבוא משיח. למה? כי אם יבוא אליך עכשיו בחור לעשות לך הצעת מחיר לבית, והוא יהיה לבוש עם מוקסיני והוגו בוס, ובחולצה של דולצ'ה, גוואנה, ויהיה לו את השעון הזה של איך קוראים לו, הלבן הזה, $160,000 הזה, איך קוראים? לא, זה רולקס, אתה כבר מיושן, בכפר, אתה כבר בדור אנטיקה, אתה לא, זה לא, איך זה נקרא השעון הזה, השעון הזה. לא, יש אותו לאיזה זמר אחד, אמרו לי. לא משנה, שעון של, שעון ששווה בית בחריש. כן, לא משנה. אז אתה מבין שאם בא לך הקבלן כזה לתת לך הצעת מחיר, לפי הגמרא הזאת, אם זה ביאת משיח, אז אתה אמור לסגור איתו כמעט את הכל. אתה לא יודע מי הוא, מה הוא, איך הוא. שמעת עליו מילה פה, מילה שם. למה אתה סוגר איתו? בגלל המראה שלו. הוא יודע לדבר. הוא אומר לך, מה פה, מה קרה לך? אני עושה לך פוגה, שתי מילים. מה קרה לך? גם מלא לך אותה ברובה אפוקסיד. איזה דעת לך? ומה קרה לך? וזה, ושתי, וסתה, והוא נותן לך מילים, והוא נראה כזה, אומר לך, שמוע, אני גם, יש לי עוד 7 הצעות מחיר צדיק. והוא גם מניע את האוטו מרחוק, אתה מבין? והסמל שלו זה, הסמל שלו זה פיס, זה מרסד, אתה מבין? כאילו, עכשיו בא לך בחור, פשוט, ענב. בגדים פשוטים, רק עכשיו יצא המקלחת אחרי יום של עבודה. בחור עובד, ישר. תן לך הצעת מחיר מחשמל, אתה יודע, כזה, נכנס לאוטו, מזדה, 3, שנת 2009. מה אתה אומר לעצמך? עם מי אני סוגר עכשיו את העבודה? נלך לבנות בית? עם זה שנראה וואו? או זה שנראה בחור פשוט, וזה, דרוויש. עם זה שנראה וואו. בדור של פעם, שבא, לא בא משיח בו, היינו סוגרים עם האדם הפשוט. עם הדרוויש. עם הענב. עם הפשיטה. היום אנחנו חפשים וואו. יש לו לייקים בפייסבוק? יש לו המלצות? הוא רשום? הוא פום, פם, פים, פום, פם, פם. למה? היוקר יעוות. אנחנו עיוותנו
את היוקר. נתנו לכבוד את הכבוד שלא מגיע לו. היום בן אדם שהוא יש לה כמה שיותר לייקים באינסטגרם, היא יותר נחשבת. אבל יש ילדה טובה, נשמה טובה, שבזכותה עוד נשאר העולם עומד, והיא בעולם לא נחשבת. את מי מכבדים היום? את אלה שלא מכבדים את עצמם. אומרת הגמרא, בזמן שיבוא משיח, אם תראה דור שמתנהג בצורה שהכבוד לא מקבל כבוד, ומי שלא עושה כבוד מקבל הכי הרבה כבוד, תדע שמשיח בן דוד נמצא כאן. מלווה בריבית נכנס למסעדה, גומר משפחות שלמות. שתי דקות אחריו נכנס בחור דתי, חרדי עם פאות, אוסף שאריות של גופות בזקה, קובר את המתים, מתעסק בתארה של גופות, מוביל אותם ברחבים. למי עושים יותר כבוד? לאיש זקה עם הפאות? או לאותו אחד שהביגוד שלו שווה אלפים על אלפים והוא מקבל מיליון מחמאות? למי עושים כבוד? לאיש הזה מזקה עם שעון פשוט של 700 שקל? או לזה שנכנס עם ברייטלינג או כל שעון אחר ששווה מעל 100 אלף שקל? למי עושים כבוד? לעבריין הבכיר? או לזה שמתעסק בחסד של אמת מהבוקר ועד הלילה? למי עושים כבוד? כולכם פה יודעים, במיוחד אתם אחים אהובים שלי, כולכם פה מכירים את הלך הרוח בחוץ, כולכם פה יודעים שהחרדי ספק אם יקבל בכלל יחס, ואם קיבל זה הכבוד המקסימלי בדור שלנו. אבל המלווה בריבית לא רק שיקבל יחס, יקבל את המקום הכי טוב, הנחה, חינוכים, חיבוקים, שיקות, והרבה הרבה הרבה כבוד. למה? כי היוקר יעוות. הכבוד יהיה מעוות. בדור שבן דוד בא בו, מקבלים כבוד אלה שהרגו את הכבוד. אלה שבלי כבוד ימותו. בזמן שאחרים מתים בלי טיפת כבוד. תראה מה קורה היום בחוץ. תראה את מי מכבדים. תראה את מי מייקרים. תראה את מי משבחים. תסתכל. היום אדם נכנס הביתה, הוא מסתכל על הבית, איך נראה הבית. לפי איך שנראה הבית, הוא יגיד לך מי הבן אדם. אני מכיר אנשים שגרים בארמון ואין להם מה לאכול. ואני מכיר אנשים שגרים בבית פשוט, קומה חמישית, 120 מטר, ספות של 15 שנה, ויש לו כספים בכספת לעוד מיליון שנה. למה? כי אנחנו תמיד מסתכלים על איך נראה. על איך הוא נראה. על איך נראה מה שיש לו. על מה הוא נוסע. איך הוא מתלבש. איזה נעל הוא נועל? איזה שעון הוא עונד? מאיזה חולצה היא הולכת? היום ככה בוחנים? או שעוד לא הגענו לילה הזמנים? אנחנו בזמנים האלה. אנחנו בזמנים האלה. שככל שאתה יותר קשה להשגה, מכבדים אותך יותר. שככל שקשה יותר להשיג את הטלפון שלך, מעריצים אותך יותר. אבל ברגע שהשיגו אותך, ברגע שהתקרבו אליך, לא מעריכים את המרחק שהיו ממך. למה? כי הקל בעיניך, קל לך. והקשה בעיניך הוא זה שמושך אותך. למה? כי היוקר יעוות. היוקרה מעוותת.
לאיפה האדם יותר נמשך ללכת? לאירוע של חתן קלה פשוטים שאין מי שישמח אותם ביום שמחת חיים? או לאירוע של איזה נשיא או שר או חק או מקק או איזה מפורסם שעושה אירוע לבן שלו עם כמה כדורים של סם? לאן יותר אתה רוצה ללכת? איפה אתה יותר רוצה להיות? איפה שיש יותר כבוד. אנשים כבר לא רוצים להיות במקומות של פשוט. אנשים לא רוצים ללכת למקומות של כלום, ששם יש הכל. אנשים רוצים ללכת לאיפה שיש הכל. נראה שיש מהכל, אין שם כלום. אני רואה מי מקבל כבוד היום. אפילו בעולם הרבנים והדת, מי שעוצם עיניים, מי שיושב על הכיסא של הסנדק ושעה עושה כוונות, הוא מכוון נטו על הכבוד שלו. נטו על מה עכשיו יגידו עליו. נטו מה עכשיו יחשבו עליו, שהוא זז כמו מלאך, מלאך המוות. הוא כל השעה שהוא זז על הכיסא וכולם ממתינים, הוא מחכה לשמוע לחשושים. ראית איך הוא זז? ראית מה הוא זה? הוא מוריד מלאכים, הוא מוריד מלאכי חבלה. אבל זה מה שאנשים אוהבים, רבנו. הם אוהבים מה רואים, מה יגידו. הם לא אוהבים פשטות, נכנס, יושב, יוצא. כי אין שם כבוד. אין שם מה לראות. אתה מבין? יכול להיות בן אדם יושב באוטו שעה בדרך לסנדקות, שעה בורא עולם, תחזיר אותי בתשובה שלמה, לא ראוי להיות סנדק. אבא, כפרה עליך, אבא, אני אגיע למקום, אני אשכנע את האבא שלו ואת האבא של הילד, אני אשכנע אפילו, רק לא, אני לא מגיע לי, אני לא ראוי. ואבא, ואם אני כבר יושב סנדק, הלוואי לו מידות טובות לא כמו שלי, הלוואי יהיה צדיק, לא כמוני. אבא, שעה בדרך מתפלל, אבל נכנס שוק, יושב בורח. ובן אדם אומר, תראה מה זה, זה סנדק, ישר, חי, זה, מה? הייתי אתמול בסנדקות, ישב שם איזה רב, הפאות שלו עד הרצפה, הזקן שלו מגיע עד תל אביב מפתח תקווה, והוא עשה כאלה תנועות, ואתה רואה מלאכים, הוא הזיז שדים ורחוב, רוחות הוא הזיז. מה זה, אני רואה את זה, דום, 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 דום. אני מראה. שטבח שמו. זה רחוב ראשי פה, אני מבין, אה? השתבח שמו. לא, יש את השיעור כזה, שיעור כזה לא רוצה, יאללה, סימן עוד כפרה עליך. אני מרחם על הילד שישב עליו בסנדק שעשה כוונות. כי מי שעושה כוונות לא עושה ליד כולם. כוונות עושים לבד בחדר, באוטו, ביער, בפינה של הבית, בחצר, בדרך, בלכתך בדרך. לא במקום שכולם מסתכלים עליך, וואי, איזה צדיק ראית. אבל אנחנו בדור של היוקר יעוות. אתה רוצה שנשבח אותך? תראה לי מופתים, תראה לי ניסים, תראה לי כמה אתה קדוש, שונה מאחרים. אומר הקדוש ברוך הוא, זה דור שבא משיח. ממי אתה מחזיק? מהפשוט? מהעמך? אני מחזיק מהרב יצחק דיין. למה? פשוט. ענב. בחיים לא משחק משחקים, לא מגלגל את העיניים, לא עוצם את האף, לא עושה לך תזוזות עם ה... לא שם לך תליטות, עושה לך עם שופר, תוקע לך בזה, מוציא לך עשן, נשבע לשבעת מאות מדורי גיהנום, אתה מרגיש עם רע, זה... היום יש רבנים מפרסמים את עצמם, הרב המקובל האלוקי, חרבתית השליטה! עושה מופתים, מוציא אסורים, פודה ענויים וגולה כלבים. ואומרים לך, ראית? ראית איך הוא הוציא לו את הסדרה החזה הרב בעצמו בבית? ראית את האשן? ראית את הפיצוץ? מה זה פיצוצים? הבית הזה עתיד להישרף. אבל אנשים אוהבים, תראה לי פרסטיג', תראה לי יוקרה, תראה לי מה הוא שב, מה הוא עונד? על מה הוא נוסע? מי החברים שלו? ההפך, תראה לי מי החברים שלו, אני אגיד לך מי הוא. אבל זה הדור שלנו.
בדור שבן דוד בא ואומר רבי נחמיה, תסתכל עם הדור הזה אחרי מי הוא נמשך, לאן הוא רוצה ללכת, עם מי הוא רוצה לשבת, מה הוא אומר לידם, את מי הוא מכבד, האם הוא מכבד כל אדם או הוא מכבד את זה שנראה אדם יותר מכל אדם. רבותיי, אנחנו בדור הזה. אנחנו בדור הזה שלצערי היום יש אולמות אירועים, היום הם כבר לא עובדים, שאני מכיר שעושים שם אוכל מהלב במחיר מדהים לכל כיס, והם לא עובדים. כי הכי מפואר הם לא כל כך נראים. אז שם האירועים לא סוגרים. מה ההורים שלנו? איפה התחתנו? במקומות שהיה האוכל הכי טוב. היה את האוכל הטרי, הטעים, המקום המכובד. היום אתה יושב באולמות מטורפים, אורות, פליקים, אשן, זה, מה, וואו, אתה נכנס, וואו, ואתה מקבל לך פתאום, גלגל, חצי צול של איזשהו גורמה של סטייק. אתה נותן ביס, שואל אותו, יש עוד מנה? הוא אומר לך, יש עוד מנה ליד השירותים, כפרה, יש שם הרבה מנות. איבו, למה? כי לא מחפשים את היוקרה האמיתית. מחפשים להראות שעשינו ביוקר. והקדוש ברוך הוא השביט את כל היוקרה. הקדוש ברוך הוא פירק את כל הכבוד. היום אתה רואה רבנים, לא יכול לקבל נשיקה בידיים, לא, אין כבוד. תאר לך עכשיו יש רב שהכיף שלו זה תנשקו לי, יש כאלה תנשק לי פה, תנשק לי פה, תנשק לי פה, תנשק לי פה. אתה רואה אותו מסכן, נכנס, אף אחד לא מתקרב לו לנשק אותו. אתה רואה אותו אחרי השיר הזה ככה, לעצמו. אין כבוד! אתה רואה אותו יושב סנדק, מכוון 3 שעות, כוון, זז, עושה לך תנועות של בלרינה. פתאום בסוף הברכות, אף אחד לא מתקרב אליו, אמר לו, רבותיי, אני יודע שאתם בגלל הקורונה, ברוכים תהיו בכל הברכות, ושעה של מגילת אסתר נותן להם בראש, הוא לא שם יד עליי, טוב שהוא לא שם יד, לא קילל מישהו. הקדוש ברוך הוא השבית את כל הכבוד. אתמול חזרתי, בלילה היינו באיזה מקום וחילקנו קצת, ברוך השם נשארנו קצת תלושים לחלק לכמה אנשים, סלי מזון וזה, וחזרנו, ראיתי מישהו נוסע על פרארי מדוכא, מה זה, הסתכלתי עליו על 90 ככה. המנוע אומר לו חלס, המנוע אומר לו גמרת אותי. הוא נחנק. כבודו לא חש בטוב, כבודו רוצה לשתות משהו, אולי ישתה משהו, רגע תגיד לי חלב. הלו לבני רגע אכל פה קציצות. אני רואה אותו בדיכאון על כביש החוף. הסתכלתי עליו, אמרתי, תראה מה זה, הקדוש ברוך הוא הביא לו פרארי והוא לא יכול לנסוע על 150, 160, לא רק! אין לו גם ליד מי לנסוע! אין לו למי להראות! הוא לבד על הכביש! הוא חיוני! הוא חיוני! אתה מבין, רצו לבטל מאיתנו שיעורי תורה! הוא חיוני! הוא חיוני! הקדוש ברוך הוא ביטל את הכבוד! היום תורם מלווה בריבית, מה היה ההנאה שלהם? קיוסקים, קניונים, בתי קפה, מסעדות, הוא יושב לך עם הזה, עושה כל שנייה ככה, היום אין איפה לשבת, אין לו איפה להראות את הפולשק, אין לו להראות את ההוגו בוס, היום הוא מבין שיש בוס אחד, וזה לא הוגו. כן, היום הוא מבין מי חיוני. הקדוש ברוך הוא פירק אותם.
את כל המדומיינים האלה, הדמיונס. היום רבנים לא עשו לך תפילה שלוש שעות, היום בבית, אותו בית, שלוש דקות גומר ערבית. שלוש דקות, למה? אף אחד לא רואה אותו. הוא שלוש דקות, הוא עוד לא הספיק להגיד, שפתיי תפתח והוא כבר ב... סיים. עלינו לשבח. הוא גם לא מוחא כפיים יותר. הוא בבאז, אף אחד לא רואה אותו. הוא כבר לא עושה המתקת הדינים. אין כבוד. חתיכת וירוס קורונוס, חיוני שכמוך, חיוני לעצמו. אומרת הגמרא, ראית דור שחולה כבוד ושאנשים מכבדים את החולים האלה? דע לך שבדור הזה יבוא משיח. יש את האלה ש... איך זה נקרא? איך זה נקרא? יוטיבריות, איך זה נקרא? כן. יוטיבריות, יוטיוברית? יוטיוברית. כל 10 דקות מעלה לך סיטרא אחרא חדש. איך עושים ככה? איך מכינים ככה? איך עונים לו ככה? ופרקות בינתיים את עצמם ואת כל הבתים, ואתה רואה כל שנייה יש להם עוד 100,000 מנויים. כי האנשים חולים. שיעור תורה 800 רואים, אבל שיעור של כפירה 8,000 בשנייה נכנסים. למה? מה מכבדים? תחרת, לא את מה שצריך באמת. בדור שבן דוד בא בו, היוקר יעוות. אין יותר כבוד לתלמידי חכם וחכמים, אין יותר כבוד. אין יותר כבוד לתלמיד חכם. אין יותר כבוד. אין יותר כבוד למי שחזר בתשובה. אין יותר כבוד למי שמזכה את הרבים. אין יותר... למי יש את הכבוד? למי שאתה לא תמצא ממנו דובר שיעור תורה כמעט אחד. וכל היום יש לו תורות שלמים. להוציא עיניים מאנשים ולתת להם סגולות לחיים. שהסגולה שהם יקבלו זה סגולה. זה סגול מתחת לעין. אתה מבין? מה, הוא לא עשה מופתים? הוא לא, וואה, לא עזב אותי, זה לא, לא עזב אותי. איך זה נקרא היום בחוץ? חי בנדמה לי. חיים בדמיון. שתראה דור שחי בדמיון, תדע שמשיח בן דוד נמצא כאן. אני רואה אפילו הורים לילדים. יש לו בן חזר בתשובה, תלמיד חכם. יושב, עומל, שוקד בתורה. ומצד שני יש לו בן, מרוויח 200,000. יש לו, יש לו מקום. זה נקרא כלוב, גניות. יש לי פה מסך ירוק, אצלי המסך על השולחן. 5% מכל סיבוב. במי גאה אבא? בזה שעושה 100,000, 200,000. ולא בזה שמרוויח 1,000, אבל מרוויח את העולם הבא. ואבא זה חי בזכות התפילה של הבן שלו. על מה מסתכל האבא? על כמה הבן שלי הרוויח. איך מדברים על הבן שלי בחוץ. לא על מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. בחור היום יוצא לפגישה עם דייט, איך זה נקרא בחוץ? דייט. אצלנו זה נקרא שידוך, אצלם זה דייט. בא לי בחורה בת 26, בתולה. אומרת לי הרב, אני לא דתייה, אני חילוניה, אבל אני רוצה, יהיה לי גבר אחד, ככה אני רוצה. מותר לי? ברור. אומרת לי הרב, אני נשבעת לך. שומעת אותך 4 חודשים, כי הדעות שלי, בלי להכיר את התורה, הן הדעות כמו של הרב. אמרתי לה, שתבח שם עולד, זכיתי. אומרת לי, הרב, אתה לא מאמין, יצאתי לשלוש דייטים בתקופה האחרונה. איך שאמרתי להם שאין לי עבר, שאני בתולה, שאני תאורה, לא יודעת מה זה גבר, תוך 10 דקות סגרו איתי את הפגישה, הוא לא מתאים לו. כן, ככה. אמרה לי מישהי. אמרה לי מישהי. איך שאני אומרת להם, אומרים לי, מה...
התגעגעת אליו? אומרת, למי? לא, הוא! אני תמיד מתגעגעת, היא אומרת. מי? לא, לאקס! היא אומרת לי, איזה אקס? אני אקסל לא שותה. לא, לא אקסל, לאיקס, איקס, אה, וואה! אומרת לו, איזה וואה, אני אין לי הוואה. יעני מה, לא היה לחבר? היה חבר, אבל אני לא הרשיתי לו לגעת בי. אה, ככה, ככה, טוב ביי. לא מתאימה לי. אנחנו לא באותו לבל. אני מחפש חד פעמי. אני מחפש קופסת שימורים, פותח, אוכל, זורק. אני מחפש כוס. לשתות, לזרוק. לא מתאימה, את זכוכית. את נגעת, שברת, אני לא בא לי את זה, לא. אומר לדי רבנו, חי לא רוצים אותי. מה הסיבה? בתולה. וואי, איזה אבון. לא הייתה עם 400 חברים שלו לפני. איזה אבון פלילי. השתגענו. למה? אני רוצה שתהיה עם קעקועים, נחשים, צפרדעים, עקרבים. אם אפשר, גם הטלפים. סיני שאוכל הטלף, אם יש לה לגב, אני באהבה, רבנו. וככל שהיא עברה יותר, ככה אני אשתבח שמו יותר. כי אתה טמבל הרבה יותר. כי איבדנו את המוח. כי אנחנו מחפשים מה? כמה היו לה, כמה היא שווה, כמה יש לה, כמה רואים אותה, כמה ראו אותה, כמה היו איתה, כמה סבים יש לה, כמה צפיות היא מושכת, כמה, מה, מה? במקום להביא מישהי שלא רואים אותה, לא שומעים אותה, מה איתה? זה כי אתה נורמלי בדור של משוגעים. רק אם תצא החוצה ותגיד את הדעה הזאת, תגידו לך שאתה לא נורמלי והם נורמליים. בדור של טמבלים. אנחנו נמשכים אחרי הדמיון. אחרי היוקר, הכבוד, הכבוד. כמה הוא מכובד יותר, אני רוצה להיות קרוב אליו יותר. ולא לפשוטים האלה שהכבוד האמיתי מגיע להם. כמה שהוא יותר כבד, אותיות כבד, כבוד. כבד, ניתן לו כבוד. במקום לתת כבוד למי שקל. דע לך, הכבד תובע. הכבוד תובע. הקל צף. מי שבורח מהכבוד, תמיד יהיה עם ראש מעל המים. תמיד יסתכל על השמיים. תמיד ידע את מי מכבדים באמת. ובא פה רשי ואומר לנו שמי שרוצה לנצל מחבלי משיח בדור האחרון שהסימן הזה יתקיים ידע לכבד את מי שמכובד בעיני השם. אתה עושה רצון השם? אתה מכובד. אתה עושה רצון השם? אתה מכובד. אתה עושה אבי רצון של אבי שבשמיים? אתה מכובד. אבל אתה עושה נגדו ואתה מפורסם, אותך אני אכבד? סימן שאני לא מכובד ואני מזולזל הרבה יותר ממך. רוצה לבחון אנשים? תבחן את מי הם מכבדים ואת מה הם מייקרים. תראה מה יקר בעיניו. הוא הולך רק למי שיש חנוכת בית ארמון, או הוא הולך גם אלה שיש להם חנוכת בית קטן להם הבית. הוא הולך לחופות רק של או שהוא הולך לכל חופה אם הוא פנוי ביומן ויש לו אפילו שעה. הוא נותן לך נשיקה וחיבוק כי יש לך ביד רולקס ויש לך ביד מפתח של מרסדס. או אם באת לשיעור בטרמפי מחברון ואתה חוזר במונית לקריית העקרון, בדוק אותו. אתה רוצה לדעת מי בן אדם? בדוק את מי הוא מכבד, את מי הוא אוהב, מי קרוב אליו. טייקונים, טייפונים או פשוטי ים? אלה הפשוטים האלה. ככה בוחנים בן אדם. ככה בוחנים גם את הבן אדם שבי. מי אני? את מי אני מכבד? לאן אני רץ? אחרי מי אני הולך? את מי אני מעריץ? מי בעיניי נערץ? את זה שיש לו כבוד? כי הוא כבד? כי יש לו משקל? או את זה שיש לו משקל קטן? הוא קטן פה למטה.
אבל גדול למעלה. הוא יתום, הוא אלמן, היא יתומה, היא אלמנה, היא רווקה, מסכנה. את מי כיבדתי? את מי שהקדוש ברוך הוא מחכה שנאהב? או את מי שהקדוש ברוך הוא מזמן, מזמן כבר, מחכה שנתרחק ממנו? השם ירחם, אני לא רוצה אתכם דוגמאות, כדי שאף אחד לא יחשוב שאני רומז על משהו או מישהו. אבל אנחנו בדור הזה? היוקר יעוות, זה אצלנו או שאנחנו צריכים לחכות עוד טיפה? זה היה פעם? זה נראה לכם שיהיה? או שזה כבר כאן קיים, חי, בועט? כבר כאן, אה? אז זה הסימן השני של רבי נחמיה. היוקר יעוות. את מי אנחנו מכבדים? את מה אנחנו מעוותים? עיוותנו את מי שצריך לקבל כבוד? או נתנו את הכבוד למי שאמר, ולמי שהכבוד, ולמי שהוא מלך הכבוד, זה הקדוש ברוך הוא ועושה רצונו. הלוואי, הלוואי. הלוואי נתקן את המידה הזאת. גם אם עד היום פגמנו בה, וחטאנו בה, ואהבינו בה, ונפלנו בה, לכולנו יש תיקון. הווירוס הזה בא כדי לתת לנו אות, לתת לנו סימן, לתת לנו רמז, לתת לנו זמן לתקן את עצמנו, כי אנחנו רגע לפני לצאת מהמשבר הזה כביכול. כביכול לצאת מהמשבר הזה, נצא מהבתים, המשבר הזה לא יוכל להיגמר. אבל אנחנו נחזור כביכול לשגרה, כי יותר אנשים ישתגעו בבית, יתגרשו, יקו, יהיה יותר אלימות, יהיה כאוס כלכלי, יהיה מפלה כלכלית, יהיו עניים, יהיו פריצות, יהיו יותר גנבים, יהיה כאוס אחד גדול. אנשים יותר ימותו מהסבל ומהצער ומהטירוף, יותר מאשר הקורונה עצמה. אבל השאלה אם למדנו מזה לעתיד לבוא שכבר לא יהיה קורונה. לא יהיה עטלף, זה כבר לא יהיה בטמן. לא. ורובי. זהו. זה כבר יהיה הסוף של הכדור. רק עכשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, הבאתי לכם חושך שזה אור. כי כולכם הייתם באיזה אור שזה היה חושך. אתם יודעים למה זה עטלף? כי עטלף רואה רק בלילה. אם הוא יהיה ביום, הוא ימות מהאור. עטלף לא יכול להיות באור. עטלף באור יושן. התרנגול שהוא כשר, הוא מאיר את הישנים לתפילה. תראו פרקי שירה, מה התרנגול אומר, אחר כך מה שבע הדברים שהוא אומר, אחר כך תרנגולת מה היא אומרת. יש תשע, יש לא אחד, לא שתיים, יש תשע עמודים, למי שיש את הפרקי שירה עם עם התמונות, יש תשע עמודים לתרנגול והתרנגולת. מה הם אומרים? מה הם קוראים? איזה פסוקים הם אומרים? כי התרנגול זה כשר. התרנגול זה מהיר את הקשרים בבוקר להתפלל. התרנגול יש לו כתר! סימן קורונה! להבדיל בין הכתר של התרנגול הכשר לאוכלי העטלף, לאוהבי העטלפים. מי זה העטלפים? אלה שבלילה מטיילים, אלה שאוהבים את חלי החיה הלילה, אלה שבלילה אוהבים, אלה העטלפים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? את כל העטלפים השאיר בבית, ועכשיו העיר את התרנגולים. עכשיו השאלה, מה אנחנו? תרנגול או עטלף? רוצים הקשרים או טמאים? רוצים עדיין לחשוב שהלילה הוא האור? או להבין שהאור זה האור. כי מה התרנגול אומר לעטלף? מה אתה מחכה למשיח? גמרא סנהדרין צדיק ח' עמוד ב', סוף הדף. מה אתה מחכה למשיח, עטלף שכמוך? מה אתה מחכה לו? אין לך, מה לך ולמשיח? אתה אחד של לילה. אתה אחד שהרי יבוא משיח, יצא אור גדול. אם יצא אור גדול, עטלף, אתה תמות במקום, כי אתה לא רואה ביום. אתה בקושי רואה בלילה. החיים שלך זה לילה.
אז מה אתה, אתה, אתה בא אומר לי משיח, we want משיח now, אתה רואה אנשים שרים על משיח, משיח בוא, אבא, אבא, תתה, אבאלה, אבאלו, אבאלי, ואתה כולך חושך, כולך עטלף, אתה רוצה שיבוא משיח, אם יבוא משיח אתה הראשון שתשרף, כי עטלף לא יכול לראות אור, עטלף לא חי באור, עטלף לא יכול לעוף באור, החיות שלו זה לילה, זה חשיכה, להבדיל מהתרנגול שהחיות שלו זה להעיר את הישנים, זה אורה. עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, הקורונה באה עם כתר של תרנגול, להעיר אותך, להחליט מה אתה רוצה להיות, עטלף או תרנגול? עטלף זה חולי, זה חושך. שאני אבוא לעולם ואני אבוא בגדול, כל העטלפים התמוטטו, כולל מי שאכל אותם, כולל שאכלו אותה. אבל אלה שקמו לכל התרנגול, אלה שאכלו רק תרנגול, אלה הכשרים, הם יישארו. ראית מה חסר היום בעולם? ביצים. למה? זה התרנגול. מה פירק את העולם? עטלף. למה? כי עטלף זה חושך. ואתה עושה כבוד לעטלפים? לאלה שבלילה חיים, בלילה את בנות ובני ישראל מפרקים. כי אתה עטלף, אתה באטמן. עוד מעט יבוא ג'וקר? Here we go. קהל קדוש, אני מודה לכם על השיעור המדהים הזה, שאני התחזקתי ממנו. אני בעצמי מתכוון להשתנות ולשנות, ובאמת, באמת, עזרת השם מהיום להשתדל לייקר את מה שיקר באמת, ולא את המעוות, כי הבטנו את היוקר. אז בזכות זה, בזכות השיעורים האלה, אנחנו נשתנה, משתנים, ועוד נשתנה, כדי שיבוא משיח, נהיה כבר תרנגול, ולא באטמן עטלף. שנהיה יהודים, שיש לנו בשפע, ביצים, ולא מרק עטלפים. אז ככה שאני מודה למארגני הערב, מזמיני הערב, תורמי הערב, לחבר'ה כאן הבאמת מתוקים, לבחור ש... שרון ואדיר שהזמינו את הערב, שנכון, אמנם אין פה מאות אנשים כמו בשיעורים בחולון, אבל יש מאות ואלפים בשידור לייב בבית, ושזה יתפוס תאוצה בשעות הקרובות, כמו השיעור של אתמול הגיע כבר למעל 10,000 בפייסבוק, וכמעט 10,000 ביוטיוב, זה 20,000, זה פי 40-50 משיעור רגיל. וזה זיכוי הרבים שאין כדוגמתו, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, שאנחנו מוסרים נפש למרות שהכל סגור. מאברהם אבינו לא היה בתי כנסת סגורים. מאברהם אבינו לא השביתו בתי תפילה בחיים. אפילו אחרי חורבן הבית נבנו בתי כנסיות, בתי כנסת, והיו פתוחים לתפילות ולשיעורי תורה. היום הכל סגור. והיום זה המבחן שלנו. היום אנחנו מוסרים נפש, שמים את הממון, את הזמן, את הכוח, את הרצון, כדי בזמן הזה שיש מרק עטלפים, להחזיר כמה תרנגולים שיקום הבוקר, להגיד את שירת התרנגולים, את הפסוקים שהם קוראים להשם. אני מודה לכם, אחים יקרים שלי. כן ירבו כמוכם, שבזכותכם יש זיכוי הרבים, שעולה בלייב עם הצוות שלנו כאן. כל אחד מגיע מכיוון אחר, אחד מכיוון גן יבנה, אחד מחריש, אני מחדרה. אחרי זה עוד עורכים את זה, עוד קליפים, עוד עורכים עובדים על זה. הוצאות מטורפות כל ערב, ובזכות אנשים כמוכם, וכמו כאלה שמזמינים מהבית, אנחנו יכולים להתקיים בלי לבקש מאף אחד כלום. אז זה המקום להגיד לכם ולצופים בבית, ששותפים בארגון שלנו, תודה רבה מקרב לב, בימים קשים כאלה, שאמת הכל נעשה לשם שמיים באמת. השיעור הזה כולו מוקדש ל... לרפואה? לרפואה של? אוריה בת אלינור. ועוד יש איזה הקדשה? כל ההקדשות, כל הברכות, כל הרפואות, כל הישועות לכל עם ישראל. ובעיקר, עיקר, עיקר לאלה שבאמת אחרי השיעור הזה ישתנו ויעשו תשובה באמת. כי אין לקדוש ברוך הוא רצון מלבד תשובה. מה הצדיק שלי? רצית לרפואת... אז השיעור הוא גם
לעילוי נשמת דוד אשכנזי בן אסתר ומירה בת שושנה, וגם לרפואת אופק בן מזל, אהרון בן ז'אן, שולמית בת בתיה, יוסף חיים בן טוני, ליעזר בן שרה, מוניק בת חווה, ולהצלחת משפחת אשכנזי. הקדוש ברוך הוא יברך את כל המשפחה, את הבית, בני הבית, את אוהבים מי שאוהב אתכם ואת מי שאתם אוהבים, בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. כן, צדיק שלי. והשיעור גם לנשמת? אירן בת אסתר. קהל קדוש, ברוכים תהיו. כן, בעזרת השם, מי שרוצה להזמין שיעורים 050-63-222-63, ובעזרת השם, מי שרוצה לקבל את השיעורים שיוצאים, איך שיוצאים, את הודעות, התראות מיוטיוב בישירות או פייסבוק, אז לא נקרא, לעשות לחיצה על האדום, על הסאב ועל הפעמון, תהיו חלק מהמנויים בערוץ וגם תקבלו התראה ישירה. קהל קדוש, אוהב אתכם, שבעזרת השם השיעור הזה יהיה להצלחת ורפואת כולנו בתוך שער כל עמו ישראל, אמן ואמן. אתה רואה, סיימנו, תראה איזה שקט, אין יצרה יותר, רכב לא עובר, רבי חנניה בן הגשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.